היי לכולם, אני חן מזרחי, מחן במטבח, ובסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך להכין פיצה. אנחנו אכלני פיצה לא קטנים בבית הזה, ומבחינתנו לקנות פיצה בחוץ זה פשוט בזבוז. בגלל שאנחנו יודעים כמה זה כל כך קל להכין פיצה בבית, פי 100 הרבה יותר טעים מלקנות בחוץ, וגם זה הכי כיף בעולם להכין לבד ולהרגיש לרגע שהבית שלכם הפך לפיצריה באיטליה. עכשיו אנחנו נכין את הבצק, אחר כך אני אראה לכם איך להכין את הרוטב, ובסוף אני אראה לכם איך לפתוח את הבצק לעיגול מושלם, בלי מערוך, רק עם הידיים, בשיטה ממש ממש מגניבה. אז בואו נתחיל עם הבצק. יש לי פה קמח, שמרים יבשים, סוכר, מלח, שמן זית ומים, זה הכל. אני מתחילה מהניפוי של הקמח. אני בדרך כלל, בכל מה שקשור לבצקים, אני כמעט תמיד, קודם כל, מנפה את הקמח. אני מכניסה את הקערה למיקסר, אני מוסיפה את כל החומרים היבשים, את השמרים, את המלח והסוכר, ואני מתחילה, בהתחלה, רק לערבב קצת. זהו, עכשיו אני מוסיפה את השמן. שמן זית ואת המים, ואני לשה את הבצק 10 דקות בערך, עד שהוא הופך לבצק חלק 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 ורך. מאוד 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 חשוב שהבצק יעשה לישה ארוכה וטובה, כי הלישה הזאת בעצם זה מה שגורם לי, זה מה שגורם להיווצרות של הרשת של הגלוטן, שהופך לי את הבצק לגמיש ואלסטי, וככה אנחנו נוכל לפתוח את הבצק לדק, לפתוח אותו לבצק דק בלי שהוא ייקרה מהר. אז בינתיים אני אתחיל ללוש עד שיהיה לי בצק רך. זהו, הבצק סיים את הלישה שלו, אפשר לראות שהוא חלק, חלק חלק ורך, ממש רך וחלק, וזה בדיוק מה שאני רוצה. אני לא רוצה את הבצק דביק מדי ואני לא רוצה אותו יבש מדי, זה בדיוק המרקם שאני רוצה להגיע אליו. עכשיו הבצק הזה יוצאים לי, חצי קילו קמח, יוצא לי שתי פיצות גדולות. אם אתם רוצים אם אתם רוצים את הפיצות שלכם בינוניות, פשוט תחלקו את הבצק לשלושה חלקים. אני מחלקת אותו לשני חלקים, שיצאו לי שתי פיצות. מכל חלק אני יוצרת לי עיגול. חשוב מאוד ליצור את העיגול הזה, כי מהעיגול הזה אנחנו נפתח את הפיצה, מעיגול יצא לנו עיגול, מעיגול בצק יצא לנו בסופו של דבר עיגול של פיצה גדול. מה שאני עושה, אני לוקחת פה משני הקצוות של הבצק ופשוט דוחפת פנימה, ואז משני הקצוות השניים לוקחת ודוחפת פנימה ומקפצ'צ'ת, לוקחת, מותחת קצת, דוחפת פנימה ומקפצ'צ'ת. ככה אני יוצרת לי עיגול של הבצק. עכשיו אני מניחה על המשטח שלי. אני לא רוצה שום קמח על המשטח, כי אני רוצה את ההתנגדות מהמשטח שלי, כדי שכל הקטע הזה למטה של הכדור בצק, אני לא רוצה, אני רוצה שהוא יהיה חלק. כי אם יהיה פה כל מיני קפצוצ'ים, זה גם ייצור בעיה בהמשך לפתוח את הבצק לעיגול מושלם. אז אני עם הקצוות של הידיים, אני לוקחת את זה קצת ודוחפת פנימה, מסובבת, לוקחת ופשוט דוחפת פנימה. ועכשיו אני פשוט מטלטלת את הכדור מצד לצד ונותנת למשטח שלי לשטח את הקבצ'וצ'ים האלה למטה. כן, נראה לי שזה מספיק חלק. בסדר. ואני מניחה את הכדור שלי בתבנית שאני משמנת מעט ומניחה. אותו דבר אני עושה גם עם השני. אני יוצרת לי את הכדור. צריך להיות מתוח. מניחה על המשטח. מהדקת מלמטה, מלמעלה למטה. ומסובבת. כדי שלא יהיה לי למטה
חלק לגמרי. עוד טיפה. בסדר. עכשיו, את הכדורים אני מתיזה עליהם מעט שמן ומכסה בניילון נצמד ונותנת להם לתפוח שעתיים, שעה וחצי, שעתיים. עכשיו בקיץ זה בטח ייקח שעה וחצי, זה תלוי בטמפרטורה של החדר, או עד שהבצק מכפיל את נפחו. ואני בינתיים מסדר פה את כל הדברים ונעבור להכנת הרוטב. טוב, עכשיו אנחנו מכינים את הרוטב, שהוא באמת אחד הקלים שיש, את כל החומרים פשוט מערבבים בקרחת וזהו. יש לי פה עגבניות מרוסקות. אני אוהבת להשתמש בעגבניות מרוסקות. אפשר גם להשתמש בעגבניות, סליחה, עגבניות משמורת מרוסקות, אפשר להשתמש גם בעגבניות שלמות, שפשוט לטחון אותן במוד בלנדר או בבלנדר. אני לא ממליצה להשתמש בעגבניות חתוכות, משומרות חתוכות, כי אני לא יודעת מה, אבל מוסיפים להם איזה משהו או מה מוסיפים להם, אבל הן פשוט שומרות על הצורה שלהם ומסרבות להפוך למין פירה כזה יפה. אז אני לא כל כך גם, אני לא משתמשת בעגבניות חתוכות, רק במרוסקות או בשלמות. רסק, שום קטוש, שמן זית, אורגנו יבש, סוכר, פלפל ומלח. עכשיו אני פשוט מערבבת את כל החומרים בקערה. וכל היופי ברוטב הזה, שאפילו לא צריך לבשל אותו, לא צריך לתגן שום דבר, לא צריך לבשל שום דבר, את הכל מערבבים בקערה וזהו, כי הרי בכל מקרה הרוטב עובר לי בישול כשהוא על הפיצה בתנור, אז זה סתם מיותר לגמרי לבשל אותו, שדרך אגב ככה בדיוק אני עושה גם כשאני מכינה לזניה. את הרוטב האדום של הלזניה אני לא מבשלת, אני משמה ככה, כי בעצם גם הוא עובר בישול בתנור. אני שמה מעט פלפל ומלח וזהו. בעצם אני מערבבת פה הכל וסיימתי להכין את הרוטב. עכשיו אני אסדר פה שוב ואני אעבור לסדר לי, בינתיים שהבצק תפח, אני אעבור לסדר לי את הגבינות. טוב, הבצק שלי כבר תפח ממש יפה, אני כבר איזה שעה בערך לפני שאני מתחילה לעבוד עם הבצק, אני מדליקה את התנור לחום הכי גבוה שלי, 250, אצלי זה 250 מעלות, ולתוך התנור אני הכנסתי אבן אפייה, אבן שמות, כדי שהיא ממש תחמם לי עוד יותר את התנור, תקרב אותי כמה שיותר לתנור פיצה אמיתי. יש לי פה, הכנתי לי כבר את הגבינות, יש לי פה גבינה צהובה וגבינת מוצרלה, אני מאוד אוהבת את השילוב של שניהם. עכשיו, אני אישית אוהבת לגרד לבד את הגבינות בעצמי ולא לקנות גבינות מגורדות בסופר מראש, כי אני לא יודעת כמה זמן הגבינות האלה ישבו שם בסופר, ובדרך כלל ככל שעובר הזמן הן ממש נוטות להתייבש הרבה יותר מהר. אז אני קונה אותם בגושים ומגרדת בעצמי. יש לי פה שמן זית שאני הולכת למרוח על השוליים של הבצק, על הקרס שלי, שזה גורם לו להשכים כזה יותר יפה, ונותן לי כזה יותר קראנץ' בקרסט. יש לי פה את הרסק שלי, את הרוטב שהכנתי, וקמח שאיתו אני הולכת לפתוח את הבצק. ויש לי פה את הדיסק הזה. דיסק מיוחד לאפיית פיצה. אני, מאז שגיליתי את הדבר הזה, אני משתמשת רק בזה. פעם הייתי פותחת את הבצק על נייר אפייה ומסתבכת איך להעביר את זה מפה לשם, וגם הקף של הפיצה זה גם היה מסתבך אותי, כי כל הקמח היה פשוט מתפזר לי בכל המטבח, ופה פשוט שמים את הבצק על הדיסק הזה, מרכיבים את הפיצה ועם הדיסק מכניסים על האבן האפייה. אם אין לכם את זה, פשוט תקחו תבנית אפייה רגילה, תהפכו אותה, שימו עליה נייר אפייה ועל זה את הפיצה ותכניסו לתנור, זה גם בסדר גמור. או שתשתמשו בכף הזאת של הפיצה. אני מתחילה עכשיו, עכשיו הגענו לחלק הכי כיף בכל ההכנה של הפיצה, שזה פתיחת הבצק. אני לוקחת את העיגול שלי, אני טובלת אותו בקמח טוב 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 מכל הצדדים, זה
חשוב מאוד שיהיה מקומך טוב, ככה נוכל לפתוח אותו לעיגול מושלם שפשוט עובד בשיטה הזאת כל פעם מחדש, השיטה, הפתיחת בצק הזה. טוב, היה לי עוד קמח. עכשיו, מה שאני עושה, קודם כל אני יוצרת לי את השוליים, את הקרסט של הבצק, מה שיהיה לי הקרסט של הפיצה. אני פשוט לוקחת את האצבעות ואני צובטת לי איזה 2 סנטימטר בערך, סנטימטר, משהו כזה, של שוליים של הבצק. וזה בעצם, אחר כך יהיה לי הקרסט. אני פשוט צובטת, לצוות חזק, לא לפחד, צובטת ומסובבת, צובטת ומסובבת. עד שיצרתי לי את כל השוליים. חשוב טוב טוב טוב. השלב הזה, כי השלב הזה זה בעצם גם מה שיוצר לי את העיגול. אוקיי. יצרתי לי. זה הקרסט שלי. עכשיו, מה שאני עושה, מהאמצע של הבצק, אני הולכת קדימה ומשטחת עם האצבעות. מסובבת רבע סיבוב, מהאמצע הולכת קדימה ומשטחת, רבע סיבוב, משטחת, רבע סיבוב אחרון, משטחת. ועכשיו על הכל קצת, עוברת עם האצבעות, גם עם כף היד, שיהיה לי בצק אחיד, וכבר אפשר לראות שיש לי פה עיגול די... מה זה די? עיגול מושלם. עכשיו, השלב הבא זה מתיחת הבצק. יד אחת אני שמה על הסימן הזה של הקרס של השוליים, של הקרס של הפיצה, וביד השנייה אני מושכת, מין חצי סיבוב, חצי עיגול כזה. מושכת קצת, לא מושכת הרבה. בהתחלה מושכים קצת ומסובבים. מושכים, היד הזאת לא זזה, רק היד הזאת זזה. מושכים ומסובבים. בגלל זה חשוב שהמשטח יהיה מקומח, כדי שהבצק יוכל לזוז בחופשיות. ולאט לאט אני יכולה גם להגדיל את המתיחה. תראו איזה בצק, איזה עיגול. עכשיו השלב האחרון. זה באוויר, המתיחה של הבצק באוויר. המתיחה הזאת באוויר זה גם קצת מוריד לי את הקמח המיותר. אני יוצרת לי 2 אגרופים, אני מעלה את הבצק על אגרוף אחד, ומהשוליים של הבצק אני פשוט עוברת עם אגרופים בעדינות, כי הבצק קצת יכול להיקרע, אבל זה גם לא נורא אם הוא נקרע. אתם רואים? זה הכל, זהו. תראו. איזה עיגול מושלם. אני שמה את זה, רגע את זה אני אשים בצד, אני שמה את זה על הדיסק שלי, מסדרת לי את זה מסביב. זה גם לא נורא אם הבצק הוא קצת, יש לי פה קרע קטן, פשוט לסגור אותו, קצת נופל מהשוליים של התבנית, זה ממש ממש לא נורא. אוקיי, עכשיו אני אמרח את הפיצה, את הרוטב, מהאמצע אני מסובבת ומורחת, מסובבת ומורחת, אחלה, יש לי מספיק רוטב על הכל. עכשיו אני לוקחת את הגבינות ומפזרת לי מהגבינה הצהובה על כל הפיצה ומהמוצרלה ככה על הכל. ועכשיו כדי ליצור לי כזה קרסט קרנצ'י מהמם, אני לוקחת את השמן זית ומורחת בצדדים.
אם אתם רוצים גם את התחתית של הפיצה שלכם קצת שתהיה קרנצ'ית, אני ממליצה למרוח את השמן זית גם על הדיסק עצמו, למרוח פשוט על הדיסק קצת שמן זית, ואז התחתית שלכם גם תצא קרנצ'ית כזאת, שזה גם טעים. לדעתי זה אולי אפילו יותר טעים. אוקיי, מרחנו מספיק. עכשיו אני מכניסה את הפיצה לתנור להפייה של 15 דקות בערך, או עד שהגבינה ממש מבעבעת ואפילו קצת משכימה והקצוות שלי משכימות קצת. זהו, בינתיים אני אחכה קצת ואז אני אתחיל לעבוד על הפיצה השנייה, כדי שהפיצה השנייה תצא, תיכנס בדיוק כשהפיצה הזאת תצא. טוב, הפיצה, אני מוציאה עכשיו את הפיצה השנייה שלי מהתנור. לא, תראו, זה פשוט פיצריה באיטליה, טוב, לא באיטליה, בישראל. זה גם טוב. זה מושלם. אתם חייבים להכין את זה, חייבים. אני נראה לי, אני אחתוך לי את החתיכה הזאת, את הפיצה הראשונה שהוצאתי, קצת פחות חמר אותה אחת. לא, תקשיבו, זה פשוט. זה הפיצה הכי טעימה שתכינו בבית. באמת. אני לא צוחקת. אני לא אומרת סתם. אני רצינית לגמרי. טוב. רגע. תראו את היופי הזה. תראו כמה היא דקה. טוב, זה פשוט טעים, הבצק רך, שומעים שזה קרנצ'י, וואי, לא צריך לקנות בחוץ, פיצה הזאת לוקחת בגדול, כל פיצה שתקנו בחוץ, מבטיחה לכם, באמת, עוד חי, וואי. משהו טעים. מבטיחה לכם, אם אתם מכינים את הפיצה הזאת, אתם לא תקנו בחוץ פיצה. במקום לשבור את הראש, מה להכין לארוחת ערב, כשאתם חוזרים לעבודה, תכינו בצק צ'יק צ'ק, תנו לו לטפוח. תחזרו לעניינים שלכם, אחרי שעתיים בערך יש לכם אחלה ארוחת ערב. ואם אתם רוצים לראות את המתכון המלא, כנסו לאתר שלי, Hen in the Kitchen. תירשמו לערוץ היוטיוב והפייסבוק שלי כדי להתעדכן בעוד סרטונים של מתכונים נפלאים שאני מעלה. תודה שצפיתם בי, מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא, ביי ביי.